אני עכשיו הולכת למטבח, ואני הולכת לפגוש את פאולין שובל, שבואי תראי לי מה הכנת לנו כאן. אני רוצה לעשות לך קודם כל מבחן ויזואלי. מבחן ויזואלי. אז אני רואה שיש לנו כאן את טרנד דוגות המספרים, נכון? נכון, נכון. ועשית במקרה את המספר האהוב עליי. במקרה. ולא סתם, נכון? נכון, נכון. רשת 13, זה עוגת רשת 13, מה שיש לנו כאן. אז איך באמת לקחת את הטרנד שאנחנו מכירים, שמצטלם מדהים וככה כולם הולכים עליו, והפכת אותו להיות משהו שהוא בריא יותר? אז בואי תראי, האם את מסוגלת לזהות איזו עוגה מתוך שתי העוגות האלה יותר בריאה? יותר, בן זו לבן זו? אני לא אוהבת להשתמש במילה בריאה, כי כל אחד והמגבלויות הבריאותיות ברור, שלו. ברור, והגדרה שלו של בריאות כמובן. נכון, אז נגיד יותר קלה. מה יותר קל? כלומר, שלוש או אחד? נכון. אני רוצה להתחכם איתך, אני רוצה להגיד ששלוש, נכון? אבל צדקת. את צדקתי, רציתי להגיד שאולי אני טועה. בואי נעשה מבחן טעימה. מבחן טעימה, אני אשמח. מצוין. כל הרעיון הוא בעצם, נכון שיש טרנדים, את יכולה לקחת רק מהקרם, כאילו... רק מהקרם, נכון. אני לא רוצה רק מהקרם, אני רוצה את הכל, אבל ברור. בעצם יש טרנדים, אנחנו רואים באינסטגרם, ברשתות חברתיות, כל מיני דברים שאנשים עושים. ואנחנו רוצים לעשות גם, אבל אנחנו גם רוצים קצת לשמור על עצמנו. אז זה בעצם, אני רוצה להראות לכם דרך. אוקיי, האמת שהמרקם זה מאוד מורגש, כלומר, זה ויזואלית, נראה בדיוק אותו הדבר, אבל פה אני ממש מרגישה את הדחיסות. וכאן אני מרגישה שזה אוורירי יותר. ואגב, כל הנושא של צפיפות קלורית, זה משהו שהיום אנחנו מבינים. לא צריך להפחית את כמות האוכל שאוכלים, צריך לאכול את אותה הכמות, אבל שהצפיפות של המזון תהיה נמוכה יותר, כלומר, אוורירי יותר. לכן, להקציף. נכון? אז יש לנו בשתי עוגות, יש לנו קרם מוקצף. את אותו קרם, אנחנו הלכנו על אותו בסיס למעשה, שזה קרם על בסיס רוויחה, קרם פטיסייר לצורך העניין, רק שפה הפכנו אותו לקרם מוסלין, שזה באמצעות חמאה, ופה הוספנו קצפת, שזה כבר פי ארבע פחות או יותר, פחות קלוריות, פחות שומן. וזה משמעותי גם למשל אצל ילדים, כי למשל זאת עוגת יום הולדת קלאסית. עכשיו ילדים, נכון, יש בכיתה בערך 30 ילדים, וכולם חוגגים יום הולדת, וגם מחקרים מראים לנו שילד אוכל בערך 20% מסך הקלוריות היום. מי שלו, וואו. בחצי שעה הראשונה של מסיבת יום הולדת. נכון. זאת אומרת שאם חוגגים בכזאת תדירות חייבים לשים לב, וזה גם רעיון טוב וזה. נכון, אבל עוד לא סיימנו כאן. מלבד לעשות את הקרם יותר קל, אנחנו השתמשנו בקמח קוסמין. אני אגלה לך קצת, אני בבית, מזמן עברתי לפסטה מלאה, בלי להגיד לאף אחד. עכשיו, שחברים של הילדות שלי באות ואוכלות פסטה וטעים להם, אומרים, וואי, זה פסטה טעימה, אני רוצה עוד. אני לא אומרת שזה פסטה מלאה, וכולם נהנים מזה. זאת אבל אומרת... בטח היית חייבת לעשות משהו כדי באמת, כי המרקם אין מה לעשות, הוא שונה, פסטה מלאה היא טיפה יותר קשה, אז איך מרקחים? רק לבשל אותה טיפה יותר זמן. אז לבשל יותר זמן. לבשל טיפה יותר זמן, אבל מבחינת המרקם את יכולה להגיד בדיוק לאותו מרקם, ואף אחד לא ישים לב מה שנקרא. עכשיו, עוד דבר שאנחנו יכולים לעשות. בואי נקשט, אני רואה שיש המון דברים של קישוט, אז מה עושים? הבאתי פה דברים שאסור להביא לתוכנית בריאות. אבל למה? אבל רק לצורך הדגמה, לצורך העניין. תראי, יש פה מרנגים, מרנגים זה 90% סוכר. כן, אני רוצה להזיז את זה טיפה, כדי שבאמת יוכלו לראות את כל הדברים, את יכולה לעזור לי ולהזיז את זה. אז באמת 90% סוכר, ומצד שני, אם אנחנו מקלילים את יתר העוגה, אז אולי זה לא נורא ששמים על זה גם קצת שוקולד. אולי זה לא נורא.